שלום אדוני הנשיא. שלום, תיכנס, שב. תודה רבה. מה שלומך? בסדר. איך הזקן? אתה יודע, ברוך השם. שנצא למרפסת לעשן? לא טוב. אתה יודע, יש לנו פרויקט חדש. חדש? חדש. בצפון אריתריאה. כמו זה שהיה באסברה. וחסרים לנו פועלים. ואנחנו נצטרך את העזרה שלך גם הפעם. יש לך הרבה חיילים. תוכל לעזור לנו? בשמחה, אני יכול לעזור לך. תענוג לעשות עסקים באריתריאה. תתחיל את הפרויקט החדש. ממש. יאללה. הנמצא מחוץ לארץ אזרחותו, בגלל פחד מבוסס, להיות נרדף, מטעמי גזע, דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. אני לא עובד. למה? אני לא באתי לעבוד לדיקטטור. אני באתי לבנות את המדינה שלי. אני לא עובד. חלף בנאדם. חלף בזי. בטבלאו. בטבל. בגלל פחד מבוסס. להיות נרדף. יאללה, בטבל. מטעמי גזע, דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. ואיננו יכול להיזקק להגנתה של אותה ארץ. בגלל הפחד האמור. בגלל הפחד האמור. רוצה לעבוד? לא רוצה לעבוד. תלמד. קודרי. אה? בבקשה, תפתח לי. צריך? כן, אני עובד. יאללה. בגלל פחד מבוסס. להיות נרדף. מטעמי גזע. דת, אזרחות, השתייכות לקיבוץ חברתי מסוים, או השקפה מדינית מסוימת. ואיננו יכול להיזקק להגנתה של אותה ארץ בגלל הפחד האמור. לקסיקון הפליט. מה הסגבר על הצדת עניינת? קאמוס או מועג'ם אל-לאג'י. כפול. קדרה, חדרה. חתימה שלוש פעמים. המסתננים, חזרה מרצון, מדינה שלישית, רואנדה. הנציג הישראלי יפתח בדבריו. מכובדיי,
המראות שראינו במהלך המלחמה האחרונה של פליטים שנסים על לפשם מחמת רדיפות הרגע גזע ודת ומתדפקים בתחנונים על שערי מדינות העולם ונדחים ונשלחים בחזרה אל מותם. המראות האלה אסור שיחזרו. בין אם הפליטים האלה הם יהודים, מוסלמים, נוצרים או בודיסטים. מה שקרה לעם היהודי במלחמת העולם השנייה אסור שיקרה שוב. Never again. Never again. עלינו לנסח כללי התנהגות למדינות העולם, לדעת כיצד לנהוג עם הפליטים. אתה בהחלט צודק, הנציג הישראלי, אכן המאורעות והאירועים שראינו הם קשים מנשוא. העובדה שמדינות סגרו את דלתם לפליטים שברחו מהתופת היא בלתי נסבלת. אני מסכימה שעלינו בהחלט לנסח כללים וחוקים כדי שדבר כזה לא יחזור שנית. תודה, תודה על דברייך הנכוחים. אנו מציעים שהעיקרון עליו תהיה מושתתת האמנה הוא שכל מדינה שתקלוט לתוכה פליטים לא תוכל להשיב אותם אל המדינה ממנה הם ברחו, או לכל מדינה אחרת שם נשקפת סכנה לחייהם או לחירותם. המצאה שלכם היא חשובה מאוד, אבל יש שאלה איך נדע מישהו שמציג את עצמו הוא אכן כזה בליל או שלא. אני לא מבין מה הבעיה, אנחנו נקבע כללים שלפיהם כל בקשת מקלט ייבדק, ואם יימצא שאותו פליט לא נשקפת סכנה לחייו במדינתו, הוא ישוב למדינתו. ואם יתברר כי הוא פליט, הוא יקבל את ההגנה הדרושה. אנחנו מקבלים את העמדה של ישראל לחלוטין. אבל לדעתנו, עד שיתאפשר לפליטים לחזור לארצותיהם, יש לרכז אותם ב... מתקני שהייה. Detention centers. מתקני שהייה הרחק ממרכזי הערים, כדי שלא יתפזרו לכל עבר ולא נוכל לאתר אותם, וכדי שלא ייווצר לחץ על מרכזי הערים שמצבן גם כך בחירה. ידידתי, את שומעת מה את מציעה? את מציעה לשים את האנשים האלה שברחו מג'נוסייד, שהיו במחנות ריכוז, חזרה בבניות שנקלטים בהם במתקני שהייה. אנחנו, מדינת ישראל, לא נסכים לגישה הזו ולא ייתן יד לדבר הזה בשום פנים באופן. יתרה מזו, ככה אנחנו רואים את זכויותיהם של הפליטים. הפליטים ייהנו מיחס לא מפלה על רקע גזעם או דתם. הפליטים ייהנו מחופש תנועה, מזכויות חינוך, מזכויות חברתיות. עם ישראל זוכר 2,000 שנות רדיפה על רקע גזענות והאנטישמיות. ואנחנו לא ניתן יד לגישה הזו. מה שקרה לעם היהודי במלחמה האחרונה יכול לקרות לכל אחד מהעמים שלכם. וההיסטוריה תשפוט אותנו אם לא נחתום על האמנה הזאת היום. כלא קציעות, ספירת בוקר. תא מספר 1, כמה יש בבקשה? 10 אנשים, כולם נוכחים. יופי. תא מספר 2, כמה יש בבקשה? 14, כולם נוכחים. יופי, מצוין. כמה סך הכל? 24, כולם כאן. נהדר. נור אלדין מוסא? Yes. אתה משתחרר היום למדינה. קח את הדברים שלך אם יש לך, ותעלה על האוטובוס לתל אביב. אני משוחרר. בהצלחה. תל אביב, גלעד לבנסקי. מה לא רעת? בלכה, תרחים כאן? לא, סרחה בי כאן רכים איתנו, גלזו לו בית הסבנה רכים נחסה ולא מיס. ולא אין זה יחגזו. רפגיז? Yes, we are refugees. Where is the UN? Ah, UN is closed. It's closed? Yeah, but you have to go to Lod, take a visa. What? You have to go to Lod, take a visa. הבא בתור! Yes. איך אפשר לעזור? I need visa. You need visa. איך קוראים לך? נור אלדין מוסא. נור אלדין מוסא, זאת הוויזה שלך. הוויזה אינה מהווה אישור עבודה. אסור לך להיות בין גדרה לחדרה. אסור בתל אביב. תבוא 3 חודשים לחדש את הוויזה שוב. ארד, מלון דניאל! יש לך ויזה? אבל זה לא ישר לעבור. מדיניות אי-אכיפה. טוב, בסדר, אין בעיה. בוא, שעבוד איתכם, תלמדו אותו לעבוד, תעבוד בשטיפה. טוב, מה קורה? בסדר גמור. ככה אתה עובד, כל הזמן. נקה את הזה,
גם את המכונה של הסטיפה, כל הזמן גם את המספר. ככה בלוואי צריך להיות נקי, בסדר? אוקיי. יאללה, תתחיל. שלום נורדין. שלום. שלום עברה. שלום נורדין. מה נשמע? בסדר. עבודה מצוינת, אתה עבדת סוף, בוא תתקדם, תכנס למטבח, תעבוד בקונטטריה, במאפיה. שעבוד איתך, תלמד איך לעבוד פה. תלמד. אני פה? קערה? כן. יופי. קמח? קמח. מערבב? צימוקים? לתנור? איך יצא? נורדין? עופר! תקווה! כן! בואי, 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 בואי! חייבת להתאומן, זה לא נורדין אפילו. רגע. וואו, זה מדהים! את אחד? לא, לא, נורדין. נורדין? מה, לא מאמינה. רגע, תקראי לאבי. אבי! כן, מה אתם רוצים? את מבריאה לי בעבודה, מה? אני עובד. בסדר, בסדר. תטעם פיס מזה ותנחש מי יכין. זה מגניב, מאדירי, מי יכין את זה? נורדין! נורדין! כולה כבוד, היה טעים מאוד. תודה רבה. קבל מנהל חדש, תהיה אחראי של הקונטטריה. וואלה לוויזה. אוקיי, אין בעיה, תלך ותחליף את הוויזה שלך, תחזור, תתחיל. אה, כן? כן. תודה. אין בעיה. הבא בתור! חידוש וויזה. לא כאן, בני ברק. בני ברק? לא פה, לך לסלמה. איפה? לך לסלמה. לא מחדשים אצלנו וויזה. צריך וויזה. סגור היום, לך לעפולה. סגור, לא? לא כאן ירושלים! לא מחדשים אצלנו ויזה! לא מחדשים אצלנו ויזה! לא מחדשים אצלנו ויזה! הלו! הלו! אני לא יכול לחזור לעבודה כי לא חידשו לי את הויזה. למה ויזה? אני מצטער בנחתך. סליחה חמודה, איך מגיעים לתל אביב? אז כמובן לזה, את מסולדה? וזה יאללה, חד יצא לי מסכן. אז יאללה, חסר. רגע, כן, אני אתקשר, רגע! כן. כן, בבקשה. אתם מי נעצמת? אני לא אריתרית, אני אמרי, האתיופית, אני מדבר קצת אמרית. אני יכול לה. אני אתקשר לפות נולד, אני אתקשר לי. אני אהון כעשר בית וולטן. ወደ ተል አቪቭ መሄድ ፈልገን መጣይ ባቴ ባክሻ አሁን ነው የመጣችሁ አዎ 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 ለራት ይሰርፍ ለለገን ተል አቪቭ አዎ የሽ ከሰብ ብር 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 አዎ የለ የለ አዎ የለ ዘ አንሻለ አንሽ እሺ እሺ ና ከማ ዘወለለሽ ታይም ለሲያከ ባክሻ ትካሆታም ለተል አቪቭ ከ ሚያ ባቶር תעצור, תעצור. עושה לי שלשול. תעצור, אני מבין אתכם, רק כמון. מעט בוטור. תעצור, מה קרה? אוהב לאוזן. אני יודע, רק כמון. תעצור, תעצור. מה? אני יודע, אני יודע. רק כמון. וואו!